בסדר דשמיא, אנחנו בזוהר פרשת ויצא יעקב, דף קסמך בזוהר בראשית, עמוד א', בספרים שלנו, הזוהר השלם, בעמוד 194, זכירה ופקידה. ויזכור אלוהים את רחל. דהה במזל התליה. מה זה ויזכור? עמוד 194. הזכירה, יש בעצם שתי בחינות בגאולה, זכירה ופקידה. וזה מוזכר בכמה מקומות, גם הרמח"ל ביסס את כל תחילת הספר שלו, מאמר הגאולה, על הפקידה והזכירה. וכאן אנחנו רואים דווקא העניין של הזכירה, דהיינו ויזכור אלוקים את רחל, זה מזכיר לנו גם כן ויזכור אלוקים את נעקתם. אומר הזוהר שזה תלו במזלה. מה זה המזלה? הרבה פירושים באמת, אבל המקובל זה המזלה, זה המזל העליון, דהיינו של אריך, הדקנה של אריך, או לפי הרמח"ל במדרגה יותר גבוהה, המזל, הכוונה זה עתיק, זה הרד לאור, שד אלה את ידע. זאת אומרת, זה דבר שלא תלוי כביכול בהשגה השכלית שלנו. זה הרי שד אלה את ידע. ובגין כתיב בה זכירה, ולכן כתוב בה אצל רחל הזכירה. אנו רואים באישה אחרת, שרה אימנו, ושם כתוב ואדוני פקד את, את שרה. השם פקד את שרה, לה במזל אהבה. וכאן זה לא תלו במזל. היות שבמזל העליון, כמובן, כן? היות שבעצם הוא כבר הזכיר, ואמר את בריתי יצחק, ואמר כבר, ואת בריתי הקים את יצחק, אשר תלד לך שרה למועד הזה. והיות שבעצם כבר, הזכיר את יצחק לפני הפקידה שלה, ולכן בעצם לא כתוב כאן שהשם זכר, אלא בשם פקד את שרה. זה לא תלוי במזל, אלא תלוי בדבר שהוא בעצם כבר עומד לפי ההנהגה, הייתי אומר, של השכרה ועונש, הנהגה של זה. והיא תמה דעה בנין, במזלה תליין, ואם תאמר הרי חזל אמרו, בני חיי מוזונה, לה במזלה תליה מילתה. אבל בכל זאת, לפי הזוהר, זה כן, הבנין במזלה תליין. החה בשרה, לה במזלה הבא. אלא בשם כתיב. כלומר, שהשם עצמו, וכל הכחדה. מה הכוונה? נתקדם ונראה בעצם מה ההבדל אצל, הנה עכשיו מפרש על שרה אימנו, למה דווקא אצלה לא מוזכר, מוזכר פקד, פקידה. היא אחי עמי כתיב פקידה. אם כך באמת, אם שרה באמת לא תלו במזל, ותלו כביכול לכאורה בדבר שהוא יותר גדול, ופקידה זה למטה. פקידה זה למטה, בנקבה, וזכר, וזכירה זה בזכר. דהיינו באריך, בדיקנה. יחי, אמה הקטיב פקידה, אלא ודאי זכירה. דעבד מקדמת דנה, ותמסה מבטחה, דלת אתה. האמת, האמת, בשרה, גם כן היה צריך להגיד, ויזכור אלוקים את שרה. ויזכור השם את שרה. אלא, היות שאצל שרה היה הפוך, הזכירה הקדימה, הבת מקדמת דנה, כלומר כבר הייתה זכירה אצל שרה, והתמסה מפתחה לתתה, ונמסר עכשיו הרשות למטה, דנו מפתח, למטה. היות שפקידה היא למטה, והשם פקד שרה זה מדרגה תחתונה. כמו דכתיב, איפה ראינו שבאמת הזכירה קדמה, הנה, את בריתי הקים את יצחק, אשר תלד לך שרה למועד הזה. אז אם כן, הוזכר כבר העניין של יצחק. לפני כן, אז אם כן, עכשיו רק צריך להוציא את הציווי לפועל, הלכה למעשה. זאת אומרת, והשם פקד, זה עכשיו נמסר המפתח למטה, ואז כתוב השם פקד שרה, אבל הנה חינמי.
כאן באמת יש שני דברים שצריך לדעת, שהפקידה זה המדרגה כביכול לפי מה שרמח"ל הסביר לנו ביממה הגאולה ועוד בכמה מקומות, גם ברזין גניזין, העניין של הפקידה היא יסוד של משיח בנוסף. זאת אומרת, זה הדבר, השלב הראשון של הגאולה, שהשם פוקד אותנו. והפקידה הכוונה זה על ידי כביכול סימנים דקים, קטנים, ולא נראים כסימנים גדולים, למשל את העניין של היציאה של הנשמות העשוקות שנמצאים בגלות, אז זה השלב של הראשון של הגאולה, שהוא בסוד פקידה. אפשר לומר גם כן העניין של קיבוץ גלויות, גם כן נכנס בבחינה מסוימת בפקידה. אבל פה אנחנו רואים את העניין של פקידה דווקא קשורה למעשה גדול ונורא, שהוא בשם פקד שרה, שהיא לא ראו, שהיא מצד המזל שלה, מצד כל האפשרויות, אין אפשרות כזאת להוליד. והיה צריך להגיד לא פקידה, אלא מדרגה יותר גדולה, שמי מילל, מי חשב באמת דבר כזה ששרד יכולה להעניק בנים, כן? זאת אומרת שאף אחד לא יכול, הדבר הזה הוא למעלה מכל השגה, ולכן פקידה זה לא שייך. אלא, אז הוא אומר, היות שבעצם כבר הוזכר, אז זה כבר לא כל כך משהו חדש. היות שכבר הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, למועד הזה. כשאמר, כשהקדוש ברוך הוא דיבר עם אברהם אבינו על העניין של הברית, אז ששרה תלד וכולי, אז הוא אמר, לא ישמעאל, יהיה לפניך, כלומר, זה ישמעאל. הקדוש ברוך הוא אמר לו, ועד בריתיה כי מתיתך, נכון, לישמעאל שמעתיך, אבל את בריתי, עקיבת יצחק, איפה יצחק? השתד לך שרה למועד הזה. אז הוא מחזק את דברי המלאכים שכבר בישרו לו את הבשורה. לכן העניין של הפקידה בא אחר כך, אבל היה באמת הפוך, כלומר, הזכירה קדמה. בריתי רומז על זכר. ולבטע כגוב נדע, וכמן נדקע, כמן שנזכר כבר הדבר, ברזד אל אלה, בסוד העליון, לבטא יתמה ברזד, אינו כבר פקידה, ולכן עכשיו נאמה בסוד הנקבה, פקידה, היות שהפקידה עוד פעם זה מבחינת הנוק, מה שאין כן הזכירה, כמו הלשון של זכירה זה הזכה, למבה כללה דקולה כחדה, כדי לכלול בעצם ביצחק את השתי בחינות של הגאולה, גם הזכירה וגם פקידה, אגם שזה לא כסדרן, שכמו שאמרתי, שקודם כל הסדר הוא, זה הפקידה, זה מה שהיה בנוסף, בכללות, כן, עכשיו לא מדברים כאן על שרה, פקידה הכוונה, כמו שאמרתי, זה השלב הראשון, השלב הראשון של הגאולה, ההתעוררות לגאולה. למי שלא למד המאמר הגאולה, הרמח"ל מסביר את הסוד של הפסוק, אל תשמעו אויבתי כי נפלתי, קמתי, השם אור לי. השם הוא מסביר שקמתי, קמתי זה פקידה, השם אור לי זה הזכירה. כלומר, יש תקומה של הראשונה, תקומה, אבל אחר כך יש השם אור לי, דהיינו, רוח הקודש, בית המקדש, כל הדברים הגדולים הרוחניים. נחזור לעינינו עכשיו, ויזכור, העניין של בשם פקד שרה זה היה בתוך סוגריים, רק כדי לאשר את הדברים, הכוונה, העניין של שהפקידה היא בסוד נוקבה, וזה אנחנו לומדים. אבל באמת, זה לא היה שייך לומר את זה בשרה, רק כדי לחבר, כללה דקולה, דנו לחבר את הדברים כאחד, דנו גם הזכירה וגם הפקידה. וזכירה כבר הוזכרה, ועכשיו זה הפקידה, בשם פקד. אבל באמת, העניין הוא הרבה הרבה יותר גבוה מפקידה, מה שכבר למדנו את הנקודה הזאת של השם פקד, י' כבעצמו. ולא אלוהים. וכאן רואים גם כן
משהו הפוך על הפוך גם כן. מה זה הפוך על הפוך? ויזכור אלוהים את רחל. אלוהים זה בחינה או אמא או תתאה, כן? אלוקים זה למטה. וויזכור זה מורה כביכול על במזל התליה, כמו שמה בהתחלה, במדרגה גבוהה של אריך וכו'. אז מה זה ויזכור אלוהים את רחל? רבי חייא פתה ואמר, וגם אני שמעתי את נקת בן ישראל, אשר במצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. והנה כאן עוד, הזוהר מזכיר לנו את, את הפסוק ש, שמובא העניין של הזכירה. כשהשם דיבר עם משה רבנו, אחרי ששמע את, את תפילתם וכו', אז ואזכור את בריתי, דנו את בריתי עם האבות. אמנם בריתי זה היסוד, היסוד, הזכר, ויזכור הזכירה בגין דאיהו לאלה, בגלל שהוא בעצם מדרגה גבוהה, דה המזלה, כמו שמה בהתחלה, שהזכירה זה מזלה, ואיהו לאלה בתחורה, והוא שייך לבחינה של הזכר. אתה על פקידה דהי בגלותה, ולכן למה כאן למה באמת כאן מוזכר ויזכור? הרי בעצם מי שמתבונן, השליחות הזה של משה רבנו בהתחלה היא בסוד הפקידה, היא לא בסוד הזכירה. מתי הייתה הזכירה? זה הרבה אחר כך, כמו שהסבר רמח"ל במאמר הגאולה. אבל בהתחלה אז הוא מורה ניסים, אז כאילו עכשיו בא משה רבנו לעם ישראל, ואחרי כמה שנים שאף אחד לא בא לראות אותם, להסתכל עליהם בכלל, עם ישראל סובל, אחרי 210 שנים פתאום בא בן אדם ואומר להם, היי רבותיי, תתכוננו, אנחנו יוצאים מכאן. אז בא עם אותות, כמה אותות, כן, מהמטה שהופך לנחש, אבל יותר מזה אין כלום, מיום שבאת, אז הוכפל הגלות, עכשיו הגזרות על גזרות באו על עם ישראל. אז מה כאן שייך פה בכלל זכירה? אלא, אז הוא עונה על, על השאלה הזאת, היא לא כתובה שאלה, אבל בעצם היות שהזכר בא על הנקבה עדינו, אתה על פקידה, ויזכור, משה הוא הפקידה, הוא הפוקד אותם, הוא בא לדפוק בדלת, התעוררו, יש משהו כאן, זה הגואל. אבל הזכר, ויזכור, בא על הפקידה, זכירה באה על הפקידה, אתה על פקידה די בגלותה, בגלל שהיא נמצאת בגלות, והפקידה כמו שאמר הרמח"ל במאמר הגאולה זה בגלות, כלומר זה שלב ההתעוררות של הגאולה בגלות, זה השלב הראשון, גם השם נוסף הוא בגלות, והוא המעורר את כל הקיבוץ גלויות, גם הרוחני וגם הגשמי, לא רק הגשמי. האמת לפי הגרא בכל התור זה יותר, הוא, כמו שלמדנו שמשם נוסף, הוא יותר עוסק בגאולה הגשמית, הפיזית, אבל משהו מדוד הרוחנית, אבל אצל רמח"ל לא, גם הפקידה יש לה שייכות גם כן עם החוכמה סימאה, וזה אולי המזלה, בזוהר המזלה יכול להיות הרבה, כל מה שקשור לאריך ולמעלה ממנו. נמשיך. והיות שבעצם אתה על פקידה, אז ויזכור כאן, מה שייך פה להגיד ויזכור, אלא לא, ויזכור למעלה, במזלה דאוטליה. אבל עכשיו אתה על פקידה שהיא נמצאת בגלות, לטאטה בנוגבה, שנמצאת למטה בנוגבה. בדיוק אותו דבר, כגוונה דה. ויזכור אלוקים את רחל. באמת רחל יסוד הפקידה. ובאמת, מה אמר יוסף לאחיו, לפני שמת, נפטר, אמר להם, פקוד יפקוד אלוקים אתכם. כלומר, זה הפקידה. יוסף זה הפקידה. זה המפתח של הגאולה. כלומר, הוא אומר להם, הקוד של הגאולה זה פקידה. פקוד, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, כן? וכשבא משה, גם כן הזכיר את העניין הזה של הפקידה. אז משה, ויקח משה את עצמו את יוסף. משה הוא קשור ליוסף, להמשך הזה שיוסף הבטיח, הוא בא לקיים את ההבטחה. אבל באמת המקור של המקור העליון הוא שמעורר למטה. לפעמים
ההתעוררות באה לבד מלמטה, מהצדיקים. אבל כשאין צדיקים, אז הוא יתעלה שמו, הוא צריך לבוא ולתת מכות קצת לכל דודי דופק. כל דודי דופק, והרמח"ל מסביר את העניין של דופק הזה, זה פקד. כתוב לי וב, דופק זה הסוד של פקד, ואז לפעמים צריך איזה מכה גדולה כדי שנתעורר, וזה פקידה, וזה פקידה רעה באמת, כמו שהזו ממשיך, יש פקידה טובה, פקידה רעה, יש פקידה שאנשים מבינים בעצם את הסימנים, אבל משה רבנו הוא היה זה שאמור, כן, להבין בעצם שהוא השליח, שבא בעצם, באמת משה רבנו יש לו בחינה של משיח בן יוסף וגם משיח בן דוד, והיא בשורון מלך. אבל השלב הראשון, בדי זה פקידה, אלא שההתעוררות היא לא באה מלמטה. למה? הרי כתוב ההזכור אלוקים, וגם אני שמעתי את נקתם מנקת בן ישראל. אבל באמת זה רק תלונות. הם לא רוצים גאולה, יש להם תלונות. עובדים הרבה. תביא להם דולרים, תביא להם כסף, תביא לכל, הם יישארו, אין בעיה. אבל עכשיו, לא כתוב שרוצים להיגאל. נקתם, כלומר, מציקים להם יותר מדי, הם סובלים מאוד וכו', אבל תעשה להם מנהטן או ברוקלין, וזה הכל יהיה בסדר, יישארו. עוד כמה שנים. הרי גם פרעה, הוא לא היה טיפש בהתחלה, שבדק אותם, מי רוצה לעבוד, משכורות גבוהות וכו', אז הרוב הוא עבד. חוץ משבט לוי, לא עבד. אז בסוף אמר להם, עכשיו כל מי שעבד עכשיו, כמה עשיתם? אתה עשית 1,000, לא יודע, 1,000 טונות, 5 בחודש, תמשיך ל-1,000 טונות, אבל בלי כסף עכשיו, בשרשראות ובמקלות. כמו תעשה אותה עבודה. אבל בהתחלה הוא ניסה אותם עם כסף. ניסה אותם כביכול כמה הם... טוב. אבל לא לזלזל חד ושלום, ודאי שעם ישראל הוא ציפה לגאולה, אלא שלא ראה אפשרות כזאת לצאת באותו מקום. כאילו זה הכל סגור ואי אפשר כאן לצאת. כשבא משה ומשה רבנו עליו השלום, אז ודאי שכאן יש פה משהו שמתחיל. אבל בכל זאת גם ישראל מתלוננים נגד משה רבנו. למה ביום שהתחלת לדבר בשם השם, כן? הנה התרבו הצרות וכו'. טוב, וגם משה אומר, גם יום שדיברתי, אז למראות על העם הזה וכו'. גם משה מתלונן, כביכול בבחינה, מתלונן על הצרות של עם ישראל, לא מתלונן חס ושלום על, על מצבו, אבל על המצב של עם ישראל, שבאמת ממשיך לסבול, ואפילו שכאן באתי, אבל הוא לא הבין שכאן יש עוד שלב אחר, קודם כל, אותותיי, את האותות, הם צריכים לבוא, וכולם בסד הפקידה. אחר כך בהוויה ישראל את היד הגדולה. כאן זה נגמר המצרים, נגמרו כל המצרים, לא תראו עוד מצרים. אז, הוויה ישראל את היד הגדולה. כאן יש רוח הקודש, מה שראתה שברה לא ראה, יחזקאל בן בוזי. והזכירה היא באמת, היא קשורה לעניין הזה של הרוח הקודש, וחידוש הנבואה וכו'. נחזור לענייננו. אז פה אנו רואים כאן, גם כן הפך, כאן הזוהר הוא מעורר כאן שאלות, ויזכור אלו את רחל, אז מה שייך פה? אלא, כמו דעת אומר, בדיוק כמו שהזכרנו, שזכירה באה באמת, שיכול להיות, כן, רחל, היא באה אצל בעלה ואומרת לה, ולי בנים ומתה אנוכי. לא ראינו רחל כמו רבקה, כן, רבקה שמתפללת, ויתר, אחר כך יצחק, בנוכח אשתו, ותלך לדרוש את השם, גם כן אחר כך. אצל רחל, זה בדרך זה הנהגה של הטבע, זה הנהגת הנוק, הנהגת הנוגבה, הנהגת המלכות, שהיא בעצם הנהגה הטבעית. וכאן, בכל זאת, רחל, כמו שמסביר הזוהר בעמוד הבא, מי שרואה שבעצם ויפתח אלוהים את, בשם אלה ויפתח אלוהים את רחמה, שכאן יש, אני קופץ ככה כדי שתבינו למה הזוהר הזה הוא קשה מאוד, אבל בעמוד הבא דיינו 195, בזוהר השלם,
בצד שמאל, תחזי ואיזכור לגמי דרכי, וישמע אל האלוקים, פעמיים אלוהים, אומר עמי, אל אחד מעמד את חורה, ואחד מעמד נוגבע. בגידי מזלת, תליה מילתה. כלומר, שפה גם היא זוכת כמו זכה, כמו שרה, לחיבור של זכירה ופקידה כאחד. הרמח"ל הוא הוסיף עוד יותר מזה ואמר שיוסף לי אלוהים, יוסף לי השם בן אחר, אסף אלוהים, אחר כך נתנה שתי טעמים, כן, לשם יוסף, ופעם שנייה יוסף השם, יוסף בן אחר, זה משיח בן דוד. כמה בנימין הוא בסוד משיח בן דוד. לכן אנחנו רואים גם כן את יהונתן שמתחבר לדוד המלך, וכשנקראה מלוכה, אז חצי של בנימין הלך עם יוסף, חצי של בית בנימין הלך עם יהודה, ובית המקדש חלקו אצל בנימין וחלקו אצל יהודה. הכפנים בנימין הוא מסובך מאוד, אבל הוא בסוד המלכות, הוא אחרון, אז בסוד המלכות, ורחל רצתה שהכל יהיה אצלה. גם מבי וגם מבד, גם השם נושא וגם השם בן דוד. ולכן אנחנו רואים את זה גם כן כאן אותו דבר. זאת אומרת, גם הפקידה וגם הזכירה. אגם שבאמת רחל רואה את צאן אביה והיא בסוד המלחמה נגד העבודה זרה, שלקחת הטרפים וכולי של אביה, וכמו משה בן יוסף, שהוא כנראה הם כאן הבנים נגח, הוא המלחמה נגד הכפירה, נגד העבודה זרה, והוא המוציא את הנשמות העשוקות שנמצאים בתוך הקליפה, כמו שלמדנו. כלומר, זה עבודה של גם עם ישראל בהתחלה, הרי גם כן הם נמצאים בתוך הקליפה. מה בין אלו לבין אלו, כן? יכול להיות שהם לא עובדים עבודה זרה, אבל במחשבה שלהם הם כמו עובדי עבודה זרה. ומשה רבנו היה באמת צריך להוציא אותם קודם כל בדרך לא דרך ממצרים. ואם אנחנו נאמר שבאמת רק חמושים, דהיינו חמישית מכלל ישראל עלו עמו, כלומר הרו בעצם לא עלה, לא יצא מן הקליפה, לא יצא מן העבודה זרה, לא יצא מאותו החושך של מצרים. הקופנים, נחזור לידננו, יש כאן פה שתי הבחינות שמתקשרות כאחד. גם הזכירה, כמו אצל בזכורת בריתי, וכמו אצלה, כמו אצל שרה, ואת בריתי, דיינו זכה, ואת בריתי אקים, את יצחק. אותו דבר גם כן כאן, בזכורת בריתי, בדיוק כמו בזכורת בריתי, כלומר זה אותה, הבחינה הזאת של הגאולה גם כן אצל משה רבנו, כשהלך לגאול אותם, ההתעוררות באה מלמעלה. במילים אחרות, פשוטות יותר, כן? לא הייתה התערותא דלתתא, לא אצל רחל וגם לא אצל בני ישראל. זה הקדוש ברוך הוא התעלה שמשה בא ומעורר ומוציא אותנו. שהוא בא, נכון יש נקתם, אנחנו רק צועקים, אבל תזרוק לחם, זה כמו שמר הזוהר, הבא, תביא, כמו הכלב שנובע, תביא לנו, אנחנו רוצים מנוחה, רוצים, אבל זה לא יותר מזה. הייתי אומר, גם כן אצל שרה, היא לא מבקשת כלום, אבל שרה זה מעלה גבוהה מאוד, כמו שלמדנו. בתמות שבוע שעבר למדנו אותם, אז בקריאת ארבע, את הסוד של קריאת ארבע, על ידי שם הוויה, זאת אומרת, על ידי שם יוד כבב כה, ולא על ידי מלאך, מהמוות, כן? זאת אומרת ששרה היא בעצם, היא לא רוצה שינוי הטבע, היא לא רוצה שום דבר בעצם, שכבר הוא ייתן, הוא לא ייתן, זה לא משנה כלום, באמונה שלה, הרי בלותי הייתה לי עדנה. כלומר, אצלה זה לא הדבר בעצם שעומד על הפרק. אצלה זה היא חיה כל הזמן ברוח הקודש, בדבקות הזאת, כמו שבא אברהם בסוף, אז הוא ראה את שרה, אז ראה את הגדלות שלה, כמו שלמדנו. על כל פנים, גם שרה ודאי שלא התפללה בשלב הזה, כן, ודאי שלא התפללה, אולי בהתחלה, וזה לא בטוח, לא אלא רחם. ולפי אברהם אבינו, גם לפי אסטרולוגיה, הכוונה, אין אפשרות שתביא ילד. זאת אומרת, ולפי המקובלים, אפילו הגלגול שלה הוא של זכר.
אז בכל, מכל הטעמים, מכל האפשרויות, כן, אין אפשרות שיהיה לה בן. אמנם הוא רצה לגלות, גם כן, ושם פקד את שרה. כלומר, זה לא הבחינה הטבעית של אלוקים, אלא זה למעלה, הרבה למעלה מכל דבר, אפילו מזלה. זה, אפשר להגיד, זה מזל העליון. זה הרצון ש, שהוא רוצה, לכן היה צורך ל, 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 לעורר את הזכירה לפני הפקידה. אמנם, הדרך היא, כלומר, כמו שלמדנו אצל הרמח"ל, גם אצל הגר"א, שהפקידה היא ודאי לפני כן. תחת זה, כתיב, פקוד פקדתי אתכם, מה זה פקוד פקדתי, וכי פקוד פקדתי, והפקידה בנוגבה. הרי כתוב פקוד פקדתי, אחר כך, כן? בשמות ג', כן? הרי כתוב ויזכור אלוקים את נער קטן, אז מה זה עניין? ופקידה בנוגבה, וכאן זה הכל מלמעלה, הכוונה זה הכל שעושה את הכל. הוא עושה את הכל, הוא הפועל, הוא מביא את המופתים וכו'. אנחנו כביכול כאילו מסתכלים, כמו בסרט. והפקידה בנוגבה, אז למה כתוב פקוד פקדתי אתכם? והפקידה בנוגבה קיימה ובהו זימנה בגלותה, ואותו זמן זה בגלות. והיא אמרת פקוד פקדתי, אלא אחה התלצק לה. יש כאן להסתכל, להתבונן, ורזה חוכמתה אחה. והיא בגלותה, איך התחזה למשה אחה? ובאמת, איך אפשר באמת למשה רבנו, שעוד נמצאים בגלות, כן? איך התגלה לו, או נראה לו הדברים, ואיך אמרת פקוד פקדתי? אלא אחי ולפנה שימשה, כך למדנו, שימשה, אני אסביר מיד את המאמר הזה באמת שמיוחד בעניין של פקידה וזכירה, וזה לא מוכרח, שאנחנו רואים שכל מה שלמדנו, למי שלמד איתנו את מאמר הגאולה, אז באמת, וגם הזוהר שואל, הוא מקשה, וכי פקידה, הרי כאן זה משה רבנו, וכאן זה כל זכירה, אז הקב"ה זוכר, הוא הנותן והוא הפועל. ופקידה, הכוונה זה התארות דלתתא. וכאן זה לא התארות דלתתא. למה משה רבנו כבר, הוא התייאש כבר. מה זה התייאש? התייאש מעם ישראל, לא כגואל, הוא לא יודע שהוא גואל. אבל ודאי שהוא ברח משם, אכן נודע הדבר, דילטורים, הם מדברים לשון הרע ביניהם וכו', ואחד שונא את השני, אכן נודע הדבר, כשמכרו את משה רבנו, הכוונה כשנתן באבירם, כן, רשע למה אתה קרח, פעם ראשונה, אתה רוצה להרג את המצרי, אבל פעם שנייה, אז זהו, אז נודע הדבר, על ידי מי? על ידי היהודים, דתן. אלא החיולים נשים שהקדנה עיר, אלא למדנו כשהשמש הוא מאיר, יהיו בשמיה. הוא בשמיה כאן הזה הזכה, ותוקפה וחילה שלט על הרעה בחולתה, והוא שולט, וכוחו על כל הארץ, כגוונה דמלו כל הארץ כבודו. על דרך זה כתוב שהארץ מלאה כבוד, הכבוד זה השכינה. אז מה זה אומר כאן? זה אור השמש, והכבוד זה המלכות, זה השכינה, זה הנוגבה. בזימנה זה מקדש הקיים, כשהמקדש היה קיים, ולא כל ארץ כבודו, דרעה קדישה זה ארץ ישראל, והשתד ישראל בגלות, והשתד ישראל בגלות, היא לעלה, ותוקפתה, היא, באמת, היא למעלה, אבל התוקף, שחלה לישראל, הגנה עליהו. אבל בשם ברצוי, והם לא מעשתים ולא גאלתים. הכוונה שאיפה שהולכים, השכינה איתם. אבל בעצם זה לא אותו חיבור, זה לא אותו חיבוק, זה לא אותו קשר.
כשבארץ ישראל, כשבית המקדש, הבית, שהשכינה, אז כולם היו רואים את הכוח של הקדוש ברוך הוא ואת ההגנה המיוחדת שהייתה בעם ישראל. אבל בגלות לא נראה, הגם שהוא שומר, אבל הכל באסתר. וזה גם כן כל דודי דופק, הכוונה שזה הכל באסתר, זה לא, אתה שומע רק את הדפיקות, אתה לא שומע את ה... את הרעש גדול ואת הקול השם מדבר וכו'. אלא יכולים להשם שקקן, כמו לא קלץ כבודו, בזמן הדין מדי שקה אם לא קלץ כבודו, זה כן, נכון, אז הם שווים, הכוון הזכה בנקבה, של בחינת הזכה שהוא השמש בנקבה זה הכבוד, אז הארץ כבודו, בסדר, אז יש חיבור של שניהם, של הנקבה והזכה, דיינו הבחינה של הנוק, של הקדוש ברוך הוא, דיינו הרע שלו בעולם הזה, הכבוד זה, זה הנוגבה, והכוח, התוקף של השמש, אבל שישראל בגלות, אז ישו למעלה, אבל תוקף שחר עליהו, הכוח שלו הוא רק מגן מרחוק, מרחוק אתה נראה לי, כן? זה כמו מקיף כזה, כן? אבל גם דיינו ברעה אחריו, אבל בכל זאת, כן? שהם נמצאים בארץ אחרת. בתחת השכינתא לדעת השכינתא לאלה, בורא יש גם כן מה שנקרא מלכות ובינה, שכינתא למעלה זה המלכות, שכינתא למעלה זה הבינה, ושכינתא לאלה בתרסה תחומה, כתיכין קדישין, אולי נקפוץ את זה, את שתי ה... לא שייך באמת כל כך, אבל ודאי שיש קשר, אבל אני רוצה לסיים, פקוד פקדתי כשתי... כמה שורות למטה, דיבור המתחיל, פקוד פקדתי אתכם, מן דלה קיימה ברשותה, מה פקיד? מי שזה לא ברשותו, אז מי יכול לפקוד? הכוונה רק מי שיש לו את הרשות. ומה אביד? אלא פקוד מלמעלה, למה פקוד פקדתי? עכשיו הוא מסביר מה שהקושה ששאל, מה זה פקוד פקדתי? הרי זה חירה. אלא לא, פקדתי את משה, דיינו, הקדוש ברוך הוא ציווה את משה ללכת, זה פקוד, פקדתי. מה פקיד ומה אביד אלא פקוד מלילה פקדתי מלטטה. בגין דהי זכירה הווה עלה מקדמת דנה, ויזכור את בריתי בגלל שהזכירה, הקדוש ברוך הוא לא שכח אותם רגע אחד, והוא רוצה בגאולה. אלא שעכשיו הוא רואה ש... הם לא מתעוררים, הם לא עושים כלום. טוב, אז בואו נעשה, נתחיל את השלב של הפקידה, בואו נשלח עכשיו את משה רבנו. ואזכור את בריתי, כיוון דכתיב באזכור, הזכירה התמנה עלה. אז הוא עוד מקשה, ואומר, אם כך באמת, אם זה זכירה, אז הזכירה שממונה עלה, עליו, על משה רבנו. ובגין כך אמרת לבטה, פקוד פקדתי. דה סימן הנקת מקדמה דנה, בדיוק כמו שהיה אצל שרה, הזכירה קדמה, יצחק קדם כבר, כאילו עלה במחשבה כבר, ועכשיו לא תלוי בכם בכלל, תרצו לא תרצו, זה כך צריך להיות, אברהם הוא בישמעאל, שרה, תן לה כבר לעשות את שלו, מתי שהוא רוצה, איך שהוא רוצה, זה שרה עמנו, זה אמונה עצומה. אבל הכבר הוא רוצה לא, שרה היא תביא, הגוף הזה, כמו שלמדנו, הגוף בשלמותו נקרא שרה. פקוד פקדתי סימן הנקת מקדמת דנה, כגון נדה, הרי אנו ראינו כבר את הסימן הזה, כלומר, המהלך הזה ראינו אותו כבר בשלב אחר, דשם פקדתי שרה, אבל אחר רחל, דלה עד קרד מקדמת דנה, אבל רחל, מה שייך? להתמע בפקידה אלא זכירה, היה צריך לומר באמת השם פקד את רחל, או אלוקים פקד את רחל, לא חשוב, אבל פקידה באמת שייכת לרחל. אבל אחר רחל דלה התקעת, אבל רק בגלל זה היות שרחל לא הוזכה שבא כברוכו אצל יעקב, אמר תשמע יעקב, ככה לא עונים למעוקות, כן? בסדר, אבל לא אמר לו שיהיה לך איזה בן מרחל, לא אמר לו דבר כזה, כלומר, לא הוזכר, זו הפתעה גדולה. בגלל זה כתוב ויזכור,
כלומר, גם כן הקדוש ברוך הוא כאן, ש... יעקב, תתפלל עבור אשתך. מה אומר לה, תחת אלוהים אני? ככה עונים למעוקות, ככה עונים לנשים בצעות, חייך, בניך השתחבו לבן שלה. ככה אמר לו, הקדוש ברוך הוא. אבל אחר כך, כמה זה מדרש, כן? אחרי שאלו בן, אז הבנים שלך, של לאה ובילה וזילפה וכולי, השתחבו לבן שלה. משה פקד את שרה, נחזור אלינו, אבל אחר רחל, דלית קרד מקדמה דנה, לית מבא פקידה אלא זכירה. כאן, וכל הבזכירה איהו ברדה דמזלה, והכל כאן, כלומר, גם הלידה של יוסף וביאתו, והאמת, זה לא בדיוק יוסף, לפי ההמשך באמת, שרחל תמון בה גם כן המשיחות גם, וגם המשיח. משיחות אצל הרמח"ל זה פקידה, דיינו התעוררות לגאולה וההכנות של הגאולה, אבל המלך זה בן דוד, זה בן של לאה, זה מזרע של לאה, של יהודה, של תמר. אלא באמת רחל היא המפתח, גם לדוד המלך. שאול הוא בא, הבן מזרע של רחל, בנימין, הוא זה שפותח את הפתח ביונתן. אם היה רוצה, היה שומע לבא שלו, כמו שאמר בן נעבת המרדות, כן, כלומר, אם אתה, במקום להיות מלך, אתה נותן את המלוכה לבן ישי. אבל יונתן הוא הבין בעצם שהמלוכה שייכת לו. וזה היה רק מהלך לפתוח, בגלל שישראל התעוררו למשהו בכל זאת. הנה, התעוררו, למה? למלך. אבל לא ביקשו יפה, כן? לא אותך מה עשו, אותי מה עשו. כלומר, בכל זאת הכוונה נתן להם, אפשר את, ה, את, ה, את השלב הזה הראשון של, ה, של בנימין, כן? ש, שתתחיל הגאולה על ידי הבנימין, אבל באמת, באמת, זה רק דוד המלך, הוא מלך ישראל. הדברים כאן ודאי עמוסים ומלאים, כדי שלא, מי שלא מכיר בעצם את המהלך של הגאולה, אז הוא לא יכול להבין את זה, ואת השאלות ואת התשובות וכו'. השורה התחתונה, שבאמת רחל כמו שרה, אבל בשתי דרכים שונים, כן? הוא הוזכר בהם הפקידה וזכירה שלא במקומם. אצל שרה פקידה, מדובר על פקידה, היות שזכירה כבר הקדוש ברוך הוא עשה אותה והזכיר את יצחק, ואצל רחל, היות שבעצם לא הייתה זכירה, לא הייתה באמת הכנה לזה, ולכן אז יש קיצור הדרך, הוא עושה את הכל, אז ויזכור אלוהים את רחל, ואז היא גם מה שנוסף, מה שמדת. האמת, מי מעורר את יהודה? המלוך תמלוך עלינו. הרי יהודה הוא שזורק את יוסף. הוא בסוף, הוא בא לקחת את בנימין, שהרי אם לא יקח בנימין, לא תהיה לו מלוכה. וחטאתי לאבי, שבשמיים, כן? בעולם הזה ובעולם הבא. כלומר, אף פעם לא ייכנס למלכות. כלומר, האפשרות היחידה שלו, היא רק בנימין. כלומר, אם יהודה לא היה לוקח את בנימין, לא היה מביא אותו, הוא לא הביא אותו בסוף האמת, אבל בכל זאת זה חזר אליו, החל אל אבי. והנער איננו איתי, כלומר, הנער הזה, שהוא בעצם, הוא המאפשר לי את כל, את כל הפקידה, שהרי הוא רק הזכירה. ואוסף גם כן רוצה את בנימין, בגלל שהוא עושה גם כן את הזכירה. הוא רוצה גם כן את הבחינה הזאת. אסיים באיזה חידוש מקדמון, מהשילוח, שעל, כן, שהזכיר, לא, לא, אני, אגב מסוחצ'וב, השם שמואל, כן. הוא שואל על עניין של האישה כי תזריע וילדה זכה. אז חז"ל אומרים, מה זה אישה כי תזריע וילדה זכה? אם התשוקה באה מצידה הראשונה, אז זה זכה. ולכן יש לאדם לשהות, ככה אומרים חז"ל, כדי שהתשוקה תבוא מלטטה. אבל אם התשוקה היא באה מן הזכר הראשון, איש מזריע תחילה. אישה מזריעה תחילה וילדה זכה. אז הפוך עכשיו, איש מזריע תחילה, וילדה נקבה.
אומר הגאון, באמת זה ככה, הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. עד עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, למה יש אריכות הגלות כל כך? למה אריכות כל הגלות של הגזיה? הרי ראינו, הקדוש ברוך הוא פקד אותנו וגאל אותנו מהר. למה באדום, במלכות הרשעה הזאת, מתארכת כל כך? אז הוא אומר, היא הנותנת. זאת אומרת, עד עכשיו, זה הזכר, הוא הראשון שהוא רוצה. הוא רוצה להוציא אותם ממצרים, ויזכור אלוקים את נוח, כמו שמסביר שם בהמשך הזוהר, ויזכור אלוקים את נוח, הוא נוח, אני מנוחות. יאללה, נוח, מספיק כבר, יאללה, תצא, תצא כבר, ויזכור אלוקים את נוח. אז מעורר אותו, כאילו דוחף אותו. כל דודי דופק. אבל זה אם זה בא מצידו, אז זה כבר זכירה. או... כל זמן שזה בא ממנו, אומר הרב, אז ממנה כל הגאולה היא תיבלת נקבה. היות שאישה, שהוא האיש מזריע תחילה, זה הקדוש ברוך הוא האיש מזריע תחילה, ואז ממנה הגאולה היא קצרה, היות שהיא נקבה. כלומר, היא לא מעריכה. מה שאין כן, בשעה שכנסת ישראל תתעורר לגאולה, וזה הקדוש ברוך הוא מחכה, הוא שוהה. אז הוא מחכה שכנסת ישראל תבקש עד שיבקשו את דוד עבדם. שלושה אנחנו מבקשים, את בית המקדש, מלכות בית דוד. עד בשעה שאנחנו מבקשים, אז התשוקה באה מלמטה, אז ואישה כי תזריע תחילה וילדה זכה. זה מה שהיה בן דוד. כי גם זה זכה, בבנימין כתוב, כי גם זה, גם הבן הזה הוא זכה. הכן הזה משיח בן דוד, שיש לו תוקף של הזמן. זה פירוש נפלא, שבעצם אנחנו רואים שזה משתלב עם כל מה שאמרנו, של צל שרה ורחל, אני לא אומר, אני לא ראיתי את זה מפורש, שהיה ייאוש, הוא ייאוש מדעת או לא מדעת, אבל יכול להיות אפילו מדעת אצל שרה. אבל אז ממנה בשם פקד, נו, זה מה, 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 מה פתאום? למה זה צחקה שרה וכולי, היפלא מן השם דבר וכולי וכולי. אבל מי שלא מבין את הגדולה של שרה, הוא גם לא מבין, כמו שלמדנו את העניין של הצחוק. אבל ודאי ששרה אימנו זכתה שהשם בעצמו בכבודו. ואז שתי הבחינות האלה משתלבים ביחד, גם הפקידה וגם הזכירה. אבל הזכירה קדמה, היות שהשם הוא הרוצה. אותו דבר, ויזכור אלוקים את נגתם, אני זוכר, ואז הוא שלח את משה רבנו. זאת אומרת, גם שמשה הוא בסוד פקידה, כן? הוא פקוד פקדתי, כאילו אני מצווה אותו. בתור סוגריים ראיתי שגם מי שבדי מאמר ידוע של כל דודי דופק של הרב סולובייצ'יק הוא שדיבר שהשואה, אחרי השואה שקמה עם ישראל ולהתעורר ועלה לארץ ישראל, המדינה וקום המדינה, זה הבחינה של דופק. אבל בזוהר כתוב בעצם, יש אפקוד בשבט, כן? כלומר בשבט. ויש ויפקוד הכוונה, זה רק מכות, נו תתעורר. יש כאלה שלא מתעוררים, צריך לשפוך עליהם לפעמים מים קרים, וזה לא מספיק גם כן. אז אומר שם הרב סולובייצ'יק שזה בעצם, זה הפקידה, זה הייתה הפקידה שלנו. ויהי רצון שנזכה לזכירה במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון.